הרשות לאיסור הלבנת הון ומימון טרור היא הרשות הלאומית למודיעין פיננסי. הרשות מובילה את משטר איסור הלבנת הון באמצעות חקיקה, טכנולוגיה, ניתוח וריכוז מידע ושיתופי פעולה בינלאומיים. מאז הקמת הרשות לפני 20 שנה השתנה היחס לאיסור בהלבנת הון ובמימון טרור, מן הקצה אל הקצה. כיום מדינת ישראל נחשבת לאחת משלוש המדינות האפקטיביות ביותר בעולם במאבק בהלבנת הון ובמימון טרור. הרשות פועלת בארבעה מישורים שונים. ניתוח מודיעין פיננסי. לרשות יכולת ייחודית לניתוח ומיצוי מידע פיננסי. המודיעין הפיננסי תורם לחקירות של ארגוני פשיעה וטרור, וחקירות רבות החלו בעקבות מידע שסיפקה הרשות. הרשות פועלת לאתר ולסכל עבירות במגוון תחומים. ארגוני פשיעה, עבירות מרמה, הונאה, עבירות מס, מימון טרור ושחיתות שלטונית. הרשות, יחד עם גופי הביטחון, מאתרת כספי טרור שמנסים להתגנב למערכת הפיננסית וחונקת כלכלית את ארגוני הטרור. מוקד ידע ומומחיות. הרשות מרכזת ידע בנושא הלבנת הון ומימון טרור ומייעצת לגופי האכיפה. הרשות הובילה הערכת סיכונים לאומית NRA המפרטת את הסיכונים המרכזיים והעדכניים ביותר להלבנת הון במדינה. שיתוף פעולה והדרכה צמודה לסקטור הפיננסי. הרשות מספקת הדרכה ומשוב לסקטור הפרטי שמהווה את השער הראשון למערכת הפיננסית. שיתוף הפעולה עם הגופים הפרטיים הוביל להכפלת מספר הדיווחים הבלתי רגילים בשנים האחרונות ולשיפור אדיר באיכות המודיעין הפיננסי וביכולת לתפוס עבריינים. שיתוף פעולה והובלה בינלאומית. הרשות פועלת ברמה הבינלאומית וממצבת את ישראל כמובילה במאבק בהלבנת הון ומימון טרור. שיתוף הפעולה הבינלאומי הוא נדבך משמעותי ביכולת לסכל הלבנת הון ומימון טרור בעידן המקוון. הרשות הצטרפה לארגונים אגמון, מניבל ו-FATF. היא מובילה את קבוצות העבודה החשובות בהם ובכך משפיעה על המדיניות הבינלאומית. הרשות אף הובילה את ישראל להצטיינות בביקורת של ארגון ה-FATF. בהובלת הרשות בתוך 20 שנה הפכה ישראל ממדינה ברשימה השחורה של ה-FATF למדינה מובילה במאבק בהלבנת הון ובמימון טרור. הרשות ממשיכה לפעול כדי להוסיף ולהוביל את הרשימה העולמית.